עצמאות. תעשו חשבון ביחד איתי, זה עצמאות. על מה קוראים עצמאות באמת? עצמאות, רבותיי, זה עצמאות, זה אחד מכבד את השני, אחד אכפת מהשני, אחד דואג לשני. תראו את חג העצמאות האמיתי בעם ישראל, מהו חג הפסח. שם קיבלנו עצמאות בני חורין. מה ההלכה הראשונה? בשולחן ערוך בהלכות פסח, אתם יודעים? קמחא דפסחא. צריך לדאוג לעניים, זה נקרא עצמאות. אתה יודע מתי תהיה עצמאי? שאתה רואה את השני ואכפת לך ממנו. אבל אני שואל אתכם שאלה, ביום עצמאות כמה כסף נשרף במדינת ישראל? בא זמר אחד, קוראים לו עומר אדם, לא יודע, אולי זה האדם הראשון. 270 אלף שקל, חצי שעה, לא יודע אם הוא שר. תראו לעצמכם שאני הייתי נותן הרצאה ביום העצמאות והמדינה הייתה נותנת לי 270 אלף שקל. אתם יודעים מה קורה מחרת בעיתונים? היו תולים אותי באמצע הרחוב. ידעתי, תגזור את הגנה כאן, תגזור. היו גוזרים לי בעצמם, היו גוזרים לי. 270 אלף. הם עושים עם עיסוקים, סיבובים. אין להם זמן, אתה מבין? זה מיליון שקל בלילה אחד. אבל תראה, כמה משפחות אפשר להציל עם זה? כמה אנשים שסגרו להם מים על חוב של 200 שקל, 300 שקל? אתה יורה זיקוק, אתה יודע מה נשרף עכשיו באוויר? 100 דולר. היום סגרו מים למישהו בשביל לעשות ככה. זה נקרא עצמאות, בושה וכלימה. אתם יודעים כמה אפשר היה לעזור במדינה בכסף הזה ששורפים ביום הזה? אני שואל אתכם שאלה, היינו מוותרים על זה? אני מוותר על כל הזיקוקים, כל אחד מאיתנו היה מוותר, לבד מזה שזה בכלל ימי ספירת העומר שאשור לשמוע מוזיקה, ועוד איזה מוזיקה שהשם יצילון שאשור לשמוע אותו כל השנה, לא רק בספירת העומר. שכאלה מביאים להקה של קושים. מה קשור קושים לעצמאות שלנו? תגידו לי. מה אתה, מה זה? זה נשמע כאילו הולכים לתלות מישהו בפולחן, איזה שבט זולו, אני יודע מה. אתה רציני? אני יום אחד הלכתי לעשות חופה, כמעט התעלפתי, חשבתי שרוצים להעלות אותי על מוקד. פחדתי, אני אומר לכם את האמת. אני שומע, חיכיתי לשמוע, אני יודע, איזה שיר של חופה, אפילו, לא יודע, נורמלי, אני יודע מה. יא ולדי, בוא נברח שלא יעלו, מי יודע איפה יתלו אותי פה, ישימו אותי על האש עכשיו. מה זה קשור לחתונה, רק השם יעזור לי. זה כשאין קדושה, רבותיי, שיש טומאה, אתה בא למקום, אתה יכול להקיא, אתה מרגיש כזה אטום, כזה... זה חתונה זה. אוי, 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 רבותיי, קדושים תהיו. קדושה זה דבר גדול ועצום, שנותן לאדם מילוי ושלווה, שמחה, מילוי עצמי. אתה מרגיש שעשית משהו עם החיים שלך. אני אומר לכם, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו ידע. כל תפיסה קטנה שתפסת וחטפת ליצרה, הוא גנב לך, אתה חונן, תגנוב לו השיבנו. הוא גנב לך השיבנו, תגנוב לו שמה קולנו השם אלוקנו, תגנוב לו מודים. אפילו הוא גנב לך את כל ה-18 ברכות. זה לא אבטר לך, אחד אני אגנוב לך. שים שלום, טובה וברכה. אתה יודע מה, גם עם זה אפילו הפסדתי. וואלה, גמרתי את הברכות, מה נשאר? זו תקנה של חז"ל שנוספה אלוקיי נצור לשוני. מה אתה אומר לך, ניצול השני מרע, אתה כולך ניצולך רע, תראה כל התפילה שלך רע, זה תפילה זה. אלוקיי, ניצול השני מרע, בשפתותיי מדבר מרמה, נפשי תדום, נפשי כפר, לכל תהיה. תגיד לי, מה אתה מסתלבט? 19 ברכות חלמת, עכשיו התעוררת. יש לפעמים אנשים מגיעים לשיעור. מגיע בסוף השיעור. 5 דקות האחרונות, ואנחנו אומרים, תראה מתי הוא בא. תדעו לכם שזה אדם גדול. הוא מסוגל לבוא לשיעור בשביל 5 דקות, הוא לא ויתר. זה גבר. הפוך, מי שלא בא ואומר, עבר חצי שיעור, אני לא בא, מה זה שווה? יש טעות. תבוא. הגמרא אומרת לעולם, על ימנע אדם מבית עצמו מבית המדרש אפילו שעה אחת. אפילו שעה אחת. לך תדע מה אתה יכול לתפוס באותו שנייה. יכול להיות שהגעת בסוף השיעור בדיוק מה שאתה צריך לשמוע. למה אתה מפספס את זה?